בוקר טוב לכולכם, זאת חנוכה שמח, ברוכים הבאים לשיעור השני בסדרה של עשרה שיעורים על החידות של ספר מורה נבוכים לרמב״ם, רב משה בן מימון. אתמול קראנו ביחד את איגרת ההקדשה, שם הרמב״ם כתב לתלמידו היקר, רב יוסף בן יהודה, והוא כתב לו על כוונתו בספר, מה הוא מתכוון לעשות ‫בספר מורה נבוכים, ‫שהרי יוסף היה הנמען של הספר, ‫והוא הקורא, המיועד, האידיאלי של הספר, והרמב״ם כתב שם שהוא כותב את מורה נבוכים לא ולאחרים כמותו. ואז אם כן, אתמול עסקנו בשאלה... מי הוא הקורא המיועד האידיאלי של מור הנבוכים? ‫וראינו שלמעשה הקורא האידיאלי הוא לא הפרופסור לפילוסופיה, אלא תלמיד לתואר ראשון, תלמיד מתחיל, כמו יוסף בן יהודה, שהיה תלמיד מתחיל, שלמד לוגיקה, מתמטיקה ואסטרונומיה, אבל עוד לא התחיל את לימודיו בפיזיקה ומטאפיזיקה. היום אנחנו נעסוק בנושא המבוכה. מה היא מבוכה? האם טוב להיות נבוך או לא טוב להיות נבוך? מי הם הנבוכים שהרמב״ם כתב להם את מורה הנבוכים? ואנחנו ראינו אתמול, כשעסקנו באיגרת ההקדשה, ואנחנו רואים את זה שוב על המסך, שהרמב״ם כותב לתלמידו יוסף, הוא כותב לו, ואתה נבוך מוכה תדהמה. ושם אנחנו שאלנו מהי מה המבוכה של יוסף. והמבוכה אז של יוסף נבע מכך שהייתה סתירה בין מה שהוא למד מן התיאולוגים לבין מה שהוא לומד מן הרמב״ם, הגישה הפילוסופית של הרמב״ם. ‫העימות בין התיאולוגיה לבין הגישה הפילוסופית השכלית. ויוסף ו... היה במשבר נפשי, משבר אמוני עמוק, וכדי לעזור לו למצוא דברי חפץ, הרמב״ם כתב לו את ספר מורה נבוכים. והרמב״ם באמת קרא לספרו הפילוסופי הגדול, מורה הנבוכים, או בערבית, דלאלת אלחיירין. ולמה? מי הם הנבוכים האלה? ומה פירוש נבוך? בספרות העיונית בימי הביניים למילה הערבית חיירה או המילה העברית המבוכה היו שתי הוראות שונות. הוראה אחת מן הסביבה המדברית, מן ההוואי המדברי במזרח התיכון, אפשר להגיד ההוראה המדברית והוראה אחרת שניתן לקרוא לה ההוראה הפילוסופית. ההוראה המדברית היא מה שאנחנו מוצאים בספר שמות, פרק יד, כשכתוב נבוכים הם, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. המבוכה הראשונה היא מבוכה שאדם שהולך בדרך, הוא הולך בדרך במדבר או בכל מקום, והוא סוטה מן הדרך, הוא טועם מן הדרך. וה הסטייה הזאת, הנטייה הזאת מן הדרך גורמת לבלבול, כי אדם לא יודע איפה הוא נמצא. הוא מסתובב סחור-סחור, והוא לא יודע, הוא לא, לא יכול להגיע לדרך הישרה. הוא לא, לא יכול למצוא את הדרך לה, לחזור לדרך הישרה. והוא מסתובב ומסתובב, לא יודע לאיזה כיוון הוא הולך, והוא מבולבל. ‫וזאת ה, זאת ההוראה הראשונה של המבוכה. מבוכה אדם הטועה, טועה מן הדרך, מבולבל. נבוכים הם במדבר, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. כלומר, האדם יצא מן הדרך. וההוראה השנייה של המבוכה היא הוראה פילוסופית יוונית. המילה מבוכה, או חיירה בערבית, Uh, הייתה תרגום של, ה, של המילה היוונית אפוריה. אפוריה, הכוונה שאדם מגיע למבוי סתום שאין לו מוצא, אין מוצא. ויש כאן שתי מטאפורות, המטאפורה של אדם סוטה מן הדרך, אדם שסוטה מן הדרך, אבל הוא עדיין ממשיך, יכול להיות שהוא ממשיך. ויכול להיות שהוא אפילו רץ, אבל הוא לא בדרך, והוא סטה מן הדרך, והוא מבולבל, לבין התפיסה המטאפורה של האפוריה. באפוריה האדם נשאר בדרך, הוא ממשיך בדרך, אבל הוא מגיע למבוי סתום. כשהוא מגיע למבוי סתום, הוא רואה שאין לו, מצ, לו מוצא. הוא לא יכול, למצוא, לא, לא, לא יכול לפנות ימינה והוא לא יכול לפנות שמאלה. הוא פונה ימינה, יש שם אריה, הוא פונה שמאלה, יש שם נמר, הוא פונה ימינה, יש שם ערפדים, הוא פונה שמאלה, יש שם זומבים. האדם הולך לקלפי, הוא לא יכול להצביע בעד השמאל, הוא לא יכול להצביע בעד הימין, ואין מרכז, אז הוא לא יודע מה לעשות, הוא משותק, הוא עומד שם לפני הקלפי והוא לא יכול להצביע. הרעיון של האפוריה הוא רעיון שהאדם משותק. הוא לא יכול לפנות שמאלה, הוא לא יכול לפנות ימינה, כל האופציות נראות גרועות. אין מרכז, יש מבוי סתום. אז אם כן, יש לנו שתי מטאפורות של נבוכה, ונשאל על, על מה הרמב״ם חושב. כשהוא אומר מורה נבוכים, האם הוא חושב על ההוראה המדברית, כלומר אנשים סתו מן הדרך, והרמב״ם רוצה לעזור להם לחזור לדרך הישרה, או האם הרמב״ם מדבר על אפוריה. שבאמת המילה היירה והמילה מבוכה, הפילוסופים השתמשו בו בימי הביניים כדי לתרגם את המילה היוונית הפוריה שאנחנו מוצאים אצל אפלטון ואריסטו. ושם הכוונה אדם משותק. אם כן, האם אדם יצא מן הדרך ומבולבל, או האם אדם נשאר על הדרך והוא משותק. אז אלו הם שתי ההוראות של, של מבוכה. ההוראה הראשונה uh, שאנחנו אנחנו מוצאים, ב, אנחנו מוצאים ב, uh, בתנ״ך, בנבוכים הם בארץ, אגר עליהם במדבר, אנחנו גם מוצאים את זה הרבה בקוראן. בפתיחה, בפרק הראשון של הקוראן, אנחנו מוצאים את הרעיון הזה שאדם צריך להיות צמוד ל, לא, לא לצאת מן הדרך. והרמב״ם מצטט במון הנבוכים, חלק ג' פרק נ', הרמב״ם מצטט את הערבים שאומרים למה קוראים למדבר עתי, ת׳ י׳ ה׳, כך בערבית יש מילה למדבר עתי. והרמב״ם אומר כי הערבים אומרים שבני ישראל טעו במדבר, טעו בערבית, טעו במדבר. הואיל והם טעו במדבר אז עד היום הזה הערבים קוראים למדבר התי. ‫ואז לכן, זאת לפי ההוראה הראשונה של, של מבוכה. ‫סוטים מן הדרך, ועד היום הזה, ‫הרמב"ם הרמב, מצטט שם, הוא רומז שם לקוראן פרק, פרק ה', ‫פרק השולחן, שם שמדובר על בני ישראל, ‫ש... טעו במדבר ולכן עד היום הזה קוראים למדבר uh, על, על, בשם uh, T. Uh, ואם, ואם כן, יש לנו שתי המטאפורות, uh, המטאפורות האלו. בתקופה העתיקה וגם בימי הביניים קראו לכוכבי הלכת כוכבים טועים או כוכבים נבוכים או ביוונית פלנטס. או בלטינית פלנטאי, מה זה פלנטאי? הם פלנטס? הם, זה נבוכים, נבוכים, נודדים. בניגוד לכוכבי השבט המסתובבים במערך אחד, ביחד כולם, כל כוכב לכת מתנועע במסלול האישי שלו, כאילו הוא טועה ונודד, כאילו הוא יצא מן הדרך, כאילו הוא נבוך. אם כן, לפי ההוראה הראשונה הזאת, ההוראה המדברית, אפשר היה לתרגם את מורה הנבוכים כמורה הטועים. בתף. ובאמת, בצרפתית קוראים לספר לגיד איזה גרי. כלומר, מורה הטועים, או מורה הנודדים, מורה לאלו שטעו מן הדרך. ולפי ההוראה השנייה, ההוראה הפילוסופית, שמבוכה היא אפוריה, והאדם הוא משותק. Uh, אז, uh, uh, אז uh, גם שם, אנחנו, גם לפי ההוראה הזאת, אנחנו נראה שהרמב״ם שה, uh, uh, חושב על העניין הזה של אפוריה. יש לשים לב, אם כן, להבדלים שבין שתי ההוראות, ‫ההוראה המדברית וההוראה הפילוסופית. לפי ההוראה המדברית האדם אינו נמצא על הדרך, לפי ההוראה הפילוסופית הוא כן נמצא על הדרך, לפי ההוראה המדברית האדם מתנועע, מבולבל אבל מתנועע, לפי ההוראה הפילוסופית הוא משותק, לפי ההוראה המדברית האדם אינו יודע איפה הוא נמצא, לפי ההוראה הפילוסופית הוא יודע איפה הוא נמצא אבל אינו יודע לאן ללכת. עכשיו, נסתכל, נסתכל בשיר הפתיחה ושיר הסיום של מורה נבוכים ‫שאנחנו רואים עכשיו על המסך. ‫והרמב״ם כתב את מורה הנבוכים, כזכור בערבית, אבל הוא פותח את הספר והוא מסיים את הספר בשירים קטנים בעברית. ‫והשיר הפותח הוא שיר שהוא פותח את מורה הנבוכים, הוא כך: ‫"דאי הולך להנחות דרך ישר, לסלול את מסלולה, הוי כל טועה בשדה תורה, סורה ודרוך יד מעגלה, טמא וכסיל לא יעבור בה, דרך קודש יקרא לה. וכאן אנחנו רואים שהרמב״ם אומר במפורש, כל טועה בשדה תורה, הוא קורא לכל הטועים כל היהודים הטועים, הם יצאו מן הדרך, ירדו מן הדרך, נטעו מן הדרך, והרמב״ם קורא להם לחזור, לסור אל דרך השם, דרך הישרה, דרך הקודש, שהוא מנחה להם את הדרך הזאת בספר מור הנבוכים. אז כאן אנחנו רואים התפיסה המדברית, הוי, כל טועה בשדה תורה, אלה שטועים טעו מן הדרך, נטעו מן הדרך, ואנחנו רואים את אותה תפיסה בשיר הסיום של הרמב״ם, קרוב מאוד האל לכל קורא, אם באמת יקרא ולא ישעה, נמצא לכל דורש יבקשהו, אם יהלוך נכוחו, ולא יטעה, ולא יטעה. עכשיו הרמב״ם חוזר לרעיון של התאייה. הוא פתח את הספר בשיר, "הוי כל טועה בשדה תורה", ועכשיו הוא אומר, תהיה קרוב לקדוש ברוך הוא אם אתה אדם שיהלוך נכוחו ולא יטעה, לא יטעה. אז אם כן, אם אנחנו היינו מסתמכים רק על שיר הפתיחה ושיר הסיום של מורה נבוכים, אנחנו יכולים לתרגם את הספר, מורה הטועים, מורה הטועים. אולם, הרמב״ם כתב, לא רק כתב את שיר הפתיחה ושיר הסיום, הוא כתב גם דברים אחרים בספר. ונראה את הקטע הבא, שנמצא מן הפתיחה של מור הנבוכים, שהרמב״ם מסביר שם מדוע הוא כתב את הספר. ומטרתו, מטרתו הראשונה של הספר הזה, היא להסביר משמעויותיהם של שמות המופיעים בספר הנבואה. הרמב״ם רוצה להסביר מילים בתנ״ך. שמות משותפים מושאלים ומסופקים, כלומר מילים דו-ערכיות, מטאפוריות ואמביוולנטיות. Uh, למשל, אם ניקח את המילה עין, אז יש העין הימנית ויש העין השמאלית, ויש העין בעין גדי, ויש העין בביצה. ביצת עין, ואם לא מבדילים בין א' לעין, יש גם העין שמשמעות אפס. אז אם כן, למילה עין יש הוראות שונות, וככה רמב״ם עוסק במור הנבוכים, בהוראות שונות של המילים. וגם הוא עוסק בהוראות שונות של משלים בתנ״ך. וספר כולל מטרה שנייה, והיא לבאר משלים נסתרים מאוד המופיעים בספרי נבואה, יש משלים קשים במקרא עם מוסר השכל חשוב. מבלי שנאמר במפורש שהם משלים. לחסרי הדת נראה שהם כפשוטם. אין להם משמעות נסתרת. אנשים רואים את המשלים האלה וחושבים שצריך לקרוא אותם כפשוטם, הם לא מבינים שהם משלים. וכאשר מתבונן בהם היודע באמת, הוא מפרש אותם כפשוטם, גם אדם חכם, אם הוא לא מבין שמדובר במשל, נבוך. הוא נבוך, אף הוא, מבוכה רבה, היירא שדידא, מבוכה רבה. אך כאשר נבער לו את המשל הזה, או נעמיד אותו על היותו משל, רק מספיק לרמוז לו שזה משל, זה לא, לא היסטוריה וזה לא צריך לקבל את זה כפשוטו. הוא את, הוא, הוא, הוא ימצא, הוא ימצא את הדרך הנכונה, אז כאן אנחנו רואים הרעיון שאדם שיצא מן הדרך, טעה מן הדרך, שזאת ההוראה המדברית של מבוכה, ויחלץ מאותה המבוכה. לכן קראתי הספר הזה מורה נבוכים. אבל כאן אנחנו רואים גם את ההוראה השנייה, העניין של האפוריה. כי האדם הזה, שמתקשה להבין שמדובר במשל, יש לו איזה, איזה, איזה יש כאן איזה סתירה, הוא מגיע למבוי סתום, כי הוא לא, לא יכול, הוא צריך לבחור בין התנ״ך, ובתנ״ך יש איזה, כתוב שם בתנ״ך, של, למשל בסיפור גן עדן, שיש כאן איזה נחש שמדבר עברית. מצד שני, השכל מכתיב שאין נחשים כאלה. אז אדם נמצא במצב קשה. האם הוא יכחיש את התורה ולהגיד שהוא לא מקבל את הסיפור שיש נחשים שמדברים עברית, או האם הוא יכחיש את השכל שלו ויגיד, כן, הנחש דיבר עברית, אז אם כן, אני אשכח כל מה שלמדתי בזואולוגיה. אז הרמב״ם אומר, נותן פתרון פה. הוא אומר, רגע, צריך להבין שמדובר במשל. הנחש הוא לא ממש נחש, לא מדובר על, סי, על, לא מדובר על היסטוריה, מדובר על סיפור בדיוני, על ספרות, והנחש הוא סמל לכוח הדמיוני. רגע שאדם מבין שמדובר על uh, משל, אז הוא נושם לרווחה וכבר הוא לא, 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 לא נבוך. הפרק החשוב ביותר במורה נבוכים ביחס למילה מבוכה היא מורה הנבוכים פרק ב', פרק כד'. בפרק זה הרמב״ם מדבר על מה שהוא קורא המבוכה האמיתית. מבוכה אמיתית היא הסתירה, המבוכה האמיתית היא הסתירה בין הפיזיקה של אריסטו לבין האסטרונומיה של תלמי. שימו לב שלא מדובר על סתירה בין ירושלים לאתונה, לא מדובר על סתירה בין מדע לבין uh, תורה, אלא מדובר על סתירה בין מדע לבין מדע, בין פיזיקה לבין אסטרונומיה. ונראה את הקטע הזה, אם דבריו של אריסטו בפיזיקה אמת הם, אם אריסטו צודק, ומה תיאוריה, לאריסטו יש תיאוריה על התנועה בשמיים. אריסטו אומר, שיש כדור הארץ, ומסביב כדור הארץ יש גלגלים, גלובוסים. ועל כל גלובוס מודבק כוכב לכת. וכל הגלובוסים, כל הגלגלים האלה, מסתובבים סביב מרכז הארץ. מסתובבים סביב נקודה קבועה במרכז הארץ. ואריסטו פיתח פיזיקה שלמה להסביר כיצד יש תנועה מעגלית מסביב מרכז קבוע. הבעיה היא שמבחינה מתמטית זה לא עובד. כשמשתדלים לתאר את השמיים והאסטרונומים עושים את העניין הזה, מסתבר שכוכבי שה... הלכת וכוכבי השבט לא מסתובבים סביב מרכז הארץ. וכך הרמב״ם ממשיך פה, אין גלגל הקפה, גלגל הקפה זה מה שקוראים אפיציקל. אפיציקל או גלגל הקפה זה גלגל קטן המסתובב סביב גלגל גדול. והכוונה שם, הכוונה שם שהאסטרונומים ניסו לה, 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 להציל את התופעות, ולכן כדי להסביר את התנועות של הכוכבים והפלנטות, הם היו צריכים לדבר על שני דברים, קודם כל על אפיציקלים, כלומר גלגלים קטנים מסתובבים מסביב גלגלים גדולים. אז מאדים למשל, מרס לא רק שהוא צמוד על הגלגל של מרס, אלא הוא צמוד על גלגל קטן המסתובב סביב הגלגל של מרס, סביב הגלגל על אפיציקל המסתובב סביב מה שקוראות דיפרנט. כיצד נמצאות אם כן, או uh, uh, oh, וגל, גל, גל, ו... או גלגל יוצא חוץ מלמרכז. מה זה גלגל יוצא חוץ למרכז? זה גלגל אקסנטרי. כלומר, גלגל שמסתובב לא מסביב מרכז קבוע, אלא מסתובב, מסתובב סביב לא כלום. ו... ולא, כלומר, גלגל שמסתובב לא מסביב מרכז הארץ, אלא מסתובב מסביב איזו נקודה דמיונית. אז כדי להציל את התופעות, האסטרונומים היו צריכים לדבר על שני דברים, שני לאווים מבחינת אריסטו, אפיציקלים, כלומר גלגלי הקפה, וגלגלים אקצנטריים, כלומר גלגלים היוצאים חוץ למרכז. אלו הם שני הדברים. שהצילו את האסטרונומיה, אבל לא הייתה להם שום משמעות, לא הייתה להם שום משמעות פיזית עד שקמו קופרניקוס וקפלר וגללאו ונוטן. לא היו תיאוריות פיזיקליות לה, להסביר את התנועות בשמיים. כיצד נמצאות, אם כן, לכוכבים התנועות השונות האלה? מה גם שעל פי כל מה שציין תלמי, נמצא שהחישוב המבוסס על הנחת העקרונות האלו, ההנחות האסטרונומיות, אינו סוטה אפילו בדקה אחת. כלומר, מה שיש לנו, החישובים של האסטרונומים, הם, הם חישובים מדויקים מאוד. חישובים מדויקים מאוד, אבל אין תיאוריה פיזיקלית להסביר אותם. על נכונות דבר זה מעידה נכונות הליקויים המחושבים תמיד על פי עקרונות אלו. כיצד ניתן לדמות בשמיים תנועה סביב מה שאינו מרכז קבוע? זאתי המבוכה האמיתית. מבוכה אמיתית, כיצד נסביר את התנועות בשמיים? ואז הוא אומר, יודע אתה שאבו בכר אבן אסייג, אבן בג'ה, אבן בג'ה מטיל ספק האם ידע אריסטו על יציאתה, אם אריסטו ידע, על התנועה האקצנטרית של השמש. או שמא לא השיג את היציאה חוץ למרכז, הוא לא הבין שהתנועה של השמש אינה מעגלית, מסביב נקודה קבועה, אלא היא אקצנטרית. האמת היא שהוא לא, הרמב״ם אומר, האמת היא שאריסטו לא הבין את זה. אריסטו לא ידע. אריסטו חשב שהתיאוריה שלו בסדר גמור, ולא שמע עליה מעולם, הוא לא ידע על אפיציקלים והוא לא ידע על גלגלים אקצנטריים. כי המתמטיקה לא הגיעה בימיו לידי שלמות. אילו שמע על היציאה חוץ למרכז, אילו אריסטו ידע על הגלגלים אקצנטריים, היה מכחיש אותו הכחשה נמרצת, וזה לא התנהגות טובה למדען. המדען, כשהוא שומע שהתיאוריה שלו לא נכונה, הוא לא צריך לקפוץ ולא צריך לצעוק ולא צריך לצבוח, הוא צריך להגיד, מעניין, אני אשנה את דעתי. אבל כאן הרמב״ם אומר על אריסטו, וזה קצת ביקורת על אריסטו, אילו אריסטו היה שומע את הדבר הזה, הוא היה נבוך מאוד, שכן אילו הייתה נכונה בעיניו, היה נבוך. מבוכה רבה, חיירה שדידה. לגבי כל מה שהניח בתחום זה. אז אם כן, אנחנו רואים משהו מעניין פה, שהנבוך פה הוא לא סתם איזה איש מן ההמון, מן הג'ונהור. Uh, לא אדם מן ההמון, לא אדם פשוט, עם הארץ בור, האדם הנבוך פה הוא אריסטו הגדול. והדבר היחיד שהציל את אריסטו מלהיות נבוך היה כך שלא לו מסביק, לא היו לו מספיק ידיעות כדי להבין שהתיאוריה שלו לא נכונה. לא, הייתה לו, לא, לא ידע מספיק מתמטיקה להבין את הקושיות העומדות לפני התיאוריות שלו. אבל אילו אריסטו, אילו הייתה לאריסטו יותר מתמטיקה, הוא היה מבין שהתיאוריה שלו לא עובדת. ואז הוא היה נבוך, נבוך, נבוך מאוד. אז כאן אנחנו רואים שמבוכה זה משהו, משהו, ש... משהו, משהו uh, התוקפת לא רק את עמי הארץ והבורים ואלה שלא מבינים לקרוא את התנ״ך, אלא גם אריסטו, הפילוסוף הגדול, הוא, uh, הוא uh, נבוך. והרמב״ם מדבר כאן על סתירה ידועה, סתירה ידועה ב... Uh, ונראה את הדיאגרמה עכשיו, uh, שנרשה להבין מה, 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 מה מדובר. אנחנו יכולים לראות את כוכב הלכת מאדים, מרס. מרס מסתובב על גלגל קטן, על סגול. אנחנו רואים את מרס שם מסתובב על הגלגל הקטן. זה אפיציקל. מה שרואים שם, מה שרואים שם בסגול זה אפיציקל, גלגל קטן המסתובב על גלגל... מרס מסתובב מסביב לנקודה OM, רואים את ה-OM שם, שהיא נקודה המצויה על הגלגל הגדול הכתום, שזה הגלגל של מרס, שזה הדפרנט של מרס, uh, הגלגל, הגלגל הכתום, והגלגל הגדול הזה אינו מסתובב מסביב למרכז כדור הארץ. אתם רואים שהגלגל הגדול הזה, לא שם רואים את כדור הארץ שם, למטה בירוק שם, וכדור הארץ הוא לא באמצע, אם מסתכלים היטב שם, הוא לא באמצע כלום, הוא לא, מרס מסתובב, מרס מסתובב סביב OM, ו-OM, וכמו ש... ולפי התיאוריות של אריסטו, הכל היה צריך... להסתובב מסביב נקודת המרכז של כדור הארץ. Uh, אלא הוא מסתובב מסביב לנקודה O, מרס מסתובב מנקודת מס, O, שהיא נקודה דמיונית התלויה על בלימה במרכז העיגול הדמיוני הכחול. אז ה-O הזה, זה, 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 רואים את הנקודה O שם, וזה... נקודות דמיוניות. הגלגל הגדול, הדפרנט של מרס, הכתום, הוא גלגל יוצא חוץ למרכז, גלגל אקצנטרי. ובכן, מרס מסתובב על אפיציקל של גלגל אקצנטרי. מרס עובר כאן על שני לווים. מצד אחד, אנחנו רואים שמארס הוא אפיציקל. מצד שני, הדפרנט של מרס, הכתום, מסתובב לא מסביב המרכז, אז הדפרנט של מרס הכתום הוא אקצנטרי, והאפיציקל של מרץ הסגול הוא, הוא כמובן גלגל הקפה. ונוכל לראות גם את השמש המסתובבת על גלגל יוצא חוץ למרכז, הירוק, כלומר גלגל אקצנטרי. אז זה מה שאיבן באג'ל אומר על אריסטו שהוא לא, לא הבין. המרכז של השמש הוא לא, השמש לא מסתובב מסביב כדור הארץ. מסביב מרכז כדור הארץ, כמו שאריסטו אמר, אלא הוא מסתובב מסביב OS. Uh, הוא, מס, השמש, uh, היא מסתובבת סביב נקודה הדמיונית OS, סתם נקודה התלויה על בלימה. והנקודה הדמיונית OS עצמה מסתובבת, לדמי, נקודה דמיונית, מסתובבת מסביב נקודה דמיונית. מסתובבת מסביב לנקודה הדמיונית O. ויוצרת את העיגול הדמיוני הכחול. זה, הכחול הזה זה נקודה דמיונית לחלוטין. ונקודה O היא גם uh, המרכז של גלגל הגדול הכתום והדיפרנצ של מרס. החישובים <חישובים> המתמטיים הם מדויקים מאוד, אבל אף אחד לא היה, לא היה לו איזה מודל פיזיקאי להסביר את העניין הזה. עד לקופרניקוס וקפלר וגלילאו ונוטון, שנתנו, שינו את התפיסות המתמטיות. וסתירה זו בין הפיזיקה לבין האסטרונומיה הייתה בעיני הרמב״ם המבוכה הגדולה. סתירה כיצד אפשר להבין מה קורה. ויש להדגיש, ויש להדגיש שמדובר בסתירה בין המדע לבין המדע. ו... כיצד הרמב״ם מסיים מסי... את מסי... הפרק? הרמב״ם כותב כך, זה כל, נחזור לטקסט, נחזור לטקסט, זה כל מה שידוע לי בשאלה זו. אחרי שהרמב״ם מסביר את הדברים המטורפים האלה. ראינו את הדיאגרמה המטורפת הזאת של אפיציקלים מסתובבים מסביב נקודות על בלימה, נקודות דמיוניות על בלימה. אף אחד לא יכול להסביר כיצד הגלגלים הקטנים מסתובבים מסביב הגלגלים הגדולים והגלגלים הגדולים מסתובבים סביב על, על, על כלום. לא, לא היו תיאוריות פיזיקליות להסביר את זה, והרמב״ם אומר, אנחנו, יש לנו אסטרונומיה מדויקת, אנחנו יכולים לדעת בדיוק מתי יש ליקוי חמה, ליקוי ירח, אבל אנחנו לא מבינים כלום על מה שקורה בשמיים מבחינה פיזיקלית, וזאת המבוכה הגדולה. והרמב״ם עצמו מסיים את הפרק כך, זה כל מה שידוע לי בשאלה הזאת, העדפתי. המופלגת את האמת, הרמב״ם זה אדם שאהב את האמת, מתבטאת בכך שבמפורש הודעתי על מבוכתי. מי נבוך כאן עכשיו? זה לא יוסף בן יהודה, זה אפילו לא אריסטו, זה הרמב״ם עצמו, מורה הנבוכים הגדול, זה שמלמד את כולם, זה שמורה לנבוכים בכל הדורות, הוא עצמו אומר שהוא נבוך, כלומר מבוכה זה לא דבר רע, על האמת להיאמר, להיות נבוך הוא מעלה, הוא כבוד, עוד כבוד, צלש. מי שאינו נבוך, אינו מבין. העולם הוא מקום מסובך, מורכב, מאתגר ומביך, ומי שאינו נבוך, אינו מבין את המצב. תודה רבה. מחר בבוקר נגיע לגן עדן, ניכנס לגן עדן ונדבר על הפרשנות המקורית ביותר של הרמב״ם לסיפור גן עדן, על תפיסת הרמב״ם, על הטוב ועל הרע, על האמת ועל השקר. האם יש שאלות? בבקשה, יש, אני רואה שיש שאלות, לרונית יש השאלה. האם ידוע מה הייתה נקראת מתמטיקה בתקופת הרמב״ם? מה ידעו בתחום זה? ומה, ‫ומתמטיקה הייתה מפותחת מאוד בתקופה היוונית ובתקופת ימי הביניים. עוד לא, עוד לא המציאו את הגיאומטריה ה... ‫הריימנית ועוד לא, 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 לא אוקלדית, ‫ועוד לא דיברו, עוד לא פיתחו ‫מתמטיקה של הקבוצות ועוד לא מתמטיקה של האין סוף, ‫אבל במתמטיקה, מבחינת הדיוקים הדרושים לחישובים האסטרונומיים, המתמטיקה הייתה מפותחת, ‫מטופחת מאוד. ‫ואז מבחינה זו, המתמטיקה הייתה היית, היית מדע היה, היה, היה די, די מדויק. ‫נעמי, יש לה שאלה. חבל שהאורתודקציה המודרנית במאה ה-19 לא הלכה לפי קו החשיבה של הרמב״ם. גם חבל שהאורתודקציה במאה ה-20 ה-21 גם לא. בחשמל, אה, אוקיי, בחשמל. ‫אני לא... החשמל היחיד, איך הרמב״ם היה פוסק לגבי חשמל, אני לא... רמב״ם אומר על אריסטו של... החשמל היחיד שאני חושב שהרמב״ם דיבר עליו היה החשמל של יחזקאל הנביא בתחילת החלק ג' של מור הנבוכים, שהוא מדבר על חזון המרכבה של יחזקאל, שהוא רואה את החשמל, אבל יכול להיות שהיינו במצב יותר טוב לגבי שבת אם היינו פה... לא, לא, יודע, לא, יודע, לא יודע למה הרמב״ם היה פוסק כך, אבל יכול להיות שיש איזה יסוד. הרמב״ם אומר על אריסטו שלא היה לו ידע זמין אז וקיבל החלטות שגויות לגבי כוכבי הלכת. אם הוא היה מחכה קצת, כן, אבל... העניין של המדע, אדם לא יכול לחכות. ‫זו נקודה חשובה. ‫שנעמי מעלה, שאריסטו לא הייתה לו... ‫בתקופה של אריסטו, המתמטיקה לא הייתה מספיק מפותחת שהוא יבין את הטעות שלו. אבל הרמב״ם, לגבי הפיזיקה, אנחנו רואים פה, ואנחנו רואים את זה במורה נבוכים, שהרמב״ם אומר במפורש, כאן בפרק חלק ב', פרק כ"ד, ‫ובקומות אחרים, הוא אומר שהפיזיקה האריסטוטלית מופרכת, מופרכת לחלוטין, ורק השרות שלא מבוססות. אבל מה? אדם חי במאה ה-12 ולא הייתה לרמב״ם פיזיקה אחרת. יכול להיות שאילו הרמב״ם הייתה, היה מקדיש את כל הזמן שלו לפיזיקה, יכול להיות שהוא היה פותר את כמה מן הבעיות, אבל אז לא היה כותב ‫את משנה תורה ומורה נבוכים. Uh, לזהבה יש שאלה. Uh, הספר מורה נבוכים עוסק ‫בביאור דברים שקשורים להלכה היהודית. כיצד זה מתקשר למבוכה בין שני המדעים? Uh, <ה>... הרמב״ם, הרמב״ם באמת, משנה תורה זה כמובן הספר של הרמב״ם, שהרמב״ם עוסק בהלכה. אפשר להגיד שמורה נבוכים זה ספר שעוסק בפילוסופיה של ההלכה. במורה נבוכים הרמב״ם משתדל להבין את המטרה של ההלכה. המטרה של המשפט, בשביל מה האדם זקוק למשפט ובשביל מה האדם זקוק למשפט אלוהי. זהב, אני מבטיח לה שנדבר על הנושא הזה בשיעורים הבאים, יש לנו שיר אחד שמוקדש בדיוק לנושא הזה של השיע... הה... הה... החוקה האלוהית, התורה האלוהית. אבל נגיד דבר כזה שהרמב״ם מעוניין, ואני חושב שהזכרתי את העניין אתמול, הרמב״ם רואה קשר בין המחשבה הלוגית בתחום ההלכה והמחשבה הלוגית בתחום המדע. והרמב״ם מגדיר תלמוד, בהלכות תלמוד תורה, להוציא דבר מתוך דבר. זאת אומרת, המחשבה התלמודית, התלמודית והמחשבה המשפטית היא מחשבה לוגית. ולכן הרמב״ם uh, היה איש אחדותי, בסופו של דבר כל, כל, כל הדברים מתקשרים, אבל כאן הסתירה הזאת בין מתמטיקה לבין הפיזיקה, uh, uh, זאת הייתה סתירה שהביכה ‫את כל, כל, כל העולם, לא, לא רק את היהודים, את גם, ‫גם את הנוצרים ואת המוסלמים. ‫זאת אומרת, זאת הייתה בעיה חמורה, ‫שהמהפכה שה, של המדע המודרני ‫למעשה פתרה את הבעיות האלו. ‫השאלה של אורי, ‫מה, מה עניין הבנת מה, מה עניין הבנת תנועת גורמי השמיים לשאלות אמונה? נגיד בצורה פשוטה, הרמב״ם אומר שההוכחה הטובה ביותר של אלוהים היא השמיים. שאו עיניך, הרמב״ם אומר, מרום. אדם מסתכל על השמיים, רואה את העולם של הקדוש ברוך הוא, מבין את החוכמה האינסופית של אלוהים בתוך העולם, ומיד הוא אוהב ומיד הוא משבח אצל הרמב״ם. הכרת המציאות הכרת העולם, הכרת השמיים ואת הארץ, הכרת החוכמה האינסופית של אלוהים בעולם, מביאה לאהבתו ויראתו. תודה רבה, מחר בבוקר גן עדן.